אנחנו מיישמים עכשיו חומר שנקרא ספיר. החומר מגיע מוכן ליישום לשטח בתוך הדלי. אנחנו פותחים את הדלי, ניגשים מיד ליישום, מורחים את השכבה שאנחנו רוצים, ואז מגרגרים לפי הטקסטורה הרצויה. הספיר הוא טיח אקרילי, ניתן ליישם אותו בשכבה רבת עובי, כך שלמעשה אנחנו מגשרים על פגמים וסריטות בטיח השחור. הספיר ניתן ליישום במגוון רב של טקסטורות. הטקסטורה שאנחנו ניישם כעת היא טקסטורה מגורגרת מעגלית.